אוקיי, שמים עוד קצת שמים יש. לא להגזים יותר מדי, כי אחרת... האלומיניום כבר בפנים. אוקיי, מהיר. מה זה מתקדם? זה מתחיל להתערבב. אוקיי. תכניס את זה. נחכה לריאקציה. צורנו פה... נעלים את זה ליוטיוב אחר כך. הופה, ריאקציה רצינית. רציני זה יהיה אם זה יעוף למעלה. חברים, בורות מימן. זה גריפים הדבר הזה יפה. ניטרוג'ן. זה הרבה. תקשיבו, אתם הולכים לקבל חתיכת פיצוץ. וואי, בוא נעשה מלא. איזה מזל שיש לנו פה... איזה מזל שיש פה בפיצוץ. איזה מזל שיש פה זום. מה? אוי. אחד ריחף לנו פה למעלה. זה בנושא. אני אטפל בו. תראו. חכה שנייה. או. וואי, בוא נזה. מצלמנית השחורה יש שנייה. באמת? כן. שימק רדה לי. מה אכפת לי? יש לך עוד שמה. נו.